היי, אני רפי, וזה ההוטמט, פלטת השבת החדשנית שפיתחתי. בזכות העיצוב והמבנה הייחודי של ההוטמט, כשהוא בשימוש, הוא תופס פחות מקום מפלטת שבת סטנדרטית, ועדיין נותן מספיק מקום ל4 כלים גדולים. השימוש בחומרים מתקדמים יוצר לנו פלטה נוחה לקיפול וקלת משקל, אידיאלית לנסיעות ולאחסון נוח. אחי, איפה נשים לך את זה? לא צריך. אז איך פלטת ההוטמט מחממת? טכנולוגיית החימום שלה מבוססת על מינרל בשם מייקה, שמבטיחה פיזור חום מושלם על גבי המשטח, ואלה חדשות טובות לאוכל שלנו. בנוסף, אין שום בעיה לשים סיר גדול או תבנית גדולה שחורגת משטח החימום, האוכל יישאר חם ועסיסי. וכדי שהארוחה תהיה מושלמת, להוטמט יש 2 רמות חימום שונות. 2 אזורים חמים, למרק למשל, כדי שיהיה חם כמו שאנחנו אוהבים, ו2 אזורים חמימים, כדי שלא נשרוף את האורז. ההוטמט עושה כבוד לאוכל שלנו. ומה לגבי בטיחות? ההוטמט, בניגוד למרבית הפלטות בשוק, נבחנה ועברה בהצלחה בדיקות קפדניות של מעבדת TUV, מהמעבדות המובילות בעולם. כמובן שגם יש לה אישור ממכון התקנים הישראלי. ושכחתי לציין, ההוטמט נבדקה במכון צומת והיא כשרה לשימוש בשבת על פי ההלכה. יאללה רפי, פחות דבר, יותר לאכול.